אז נמרוד, הוזכר באמת הנושא הפלסטיני גם כן, אז הסכמי אברהם, לאור העובדה שדילגו ככה על ראשיהם של הפלסטינים, זה הישג חד וחלק או שיש פה גם בעיות? קודם כל זה הישג עצום. ואני אוסיף לכל מה שעמוס כבר אמר, אני אוסיף עוד נדבך אחד, הוא מפריך אמת שהייתה מקודשת במדינת ישראל, שהעולם הערבי לעולם לא יקבל אותנו במזרח התיכון. ובאחת, האמת הזאת קרסה, כפי שקרסו אמיתות אחרות בעבר שהאמנו בהם ולאורן התנהלנו. הנרמולים האלה בוצעו בשני מודלים. מודל אחד ייחודי לאמירויות, שבו היה נדבך פלסטיני. היה פה עמידה על כך שישראל תבחר בין נרמול לבין סיפוח. ולכן היה פה בונוס פלסטיני מאוד מאוד חשוב. אגב, בונוס לא לפלסטינים כל כך כמו לנו, כי החרדה שלנו היא מתוצאות הסיפוח לביטחון ישראל ולעתידה. אבל כל האחרים היו במודל אחר, שאליו השתלבה גם האמירויות. וזה היה שהתמורה לא באה לא בהקשר הפלסטיני ולא בהקשר הישראלי, אלא בהקשר האמריקאי. אם זה האמלח שעמוס דיבר עליו, אם זה הכרה בריבונות מרוקו על סהרה המערבית, ואם זה הורדת סודן מרשימת הטרור, מה שיאפשר השקעות, זה היה מודל אחד. המודל הזה ירד מהשולחן עם בחירתו של ביידן. הממשל הזה חוזר לנקודות שעמוס ציין על מחויבות ארצות הברית ליתרון האיכותי של ישראל במרחב, והבהיר כבר לכל המדינות ששוקלות את הרעיון של להמשיך באותו מתווה, שהתמורה לא תהיה אמלח, והתמורה לא תהיה בהטבות אמריקאיות אחרות, התמורה תהיה ברצון טוב אמריקאי. זה מודל אחר לחלוטין. האתגר שלנו, ופה אנחנו רק בראשית הדרך כדי, עוד אין לנו פרספקטיבה בכלל על ההסכמים האלה, זה רק עכשיו התרחש. האתגר שלנו, איך הופכים את זה ממעקף לנושא הפלסטיני? למנוף לנושא הפלסטיני. נמרוד, בהקשר הזה עדיין הפלסטיני, פעמים רבות אנחנו שומעים את נתניהו אומר, בעצם אם אנחנו נעשה קודם שלום עם העולם, ואז שלום עם העולם הערבי, נגיע גם לפלסטינים, אולי מתוך איזשהו ייאוש שהם יבינו בעצם, שהם חייבים להתפשר, להצמיד אותם לקיר, או דבר מהסוג הזה. אתה חושב שהתיאוריה הזאת נכונה? תראה, נתניהו לא המציא את הבריחה מהכרעה. ממשלות ישראל מאז 67 בורחות מלהכריע בנושא הזה, וכשאנחנו בורחים מלהכריע, דברים מתרחשים. לברוח מהכרעה הזאת גם הכרעה. ואם בשנה שעברה התמודדנו עם סכנת הסיפוח הגורף, החלטה בכנסת, 30% מהשטח, עם כל המשמעויות הפוטנציאליות, הנוראיות שיכולות להיות לזה, עכשיו אנחנו נמצאים בעיצומו של תהליך של האצת הסיפוח הזוחל. הוא כבר לא זוחל, הוא כבר דוהר. אז לא כל כך רואים אותו, כי זה חלקים קטנים ומהלכים קטנים ועשרות חלקים של הפאזל הזה, שחלקם מתחת לרדארים, אבל הוא מוביל אותנו לאותו מקום, לאותו נקודה של מוצא. יש סיכוי לדעתך שהסיפוח הלא זוחל יחזור אל השולחן כשכבר יש לנו לא הסכמים כאלה? שנים הללו, לא בארבע שנים הללו. מעבר לזה, לחזות ארבע שנים זה כבר יותר מדי באזורנו. אבל רציתי להתייחס לנקודה שקסניה העלתה. מיד אחרי הנרמול, גם הפלסטינים וגם האמירטים הגיבו בצורה מאוד אמוציונלית. הפלסטינים, סכין בגב, בגידה, זרקתם אותנו מתחת לגלגלי האוטובוס, והאמירטים הגיבו גם כן בצורה אמוציונלית, כפויי טובה, מיליארדים השקענו בכם, עמדנו לצדכם, ועכשיו כשאנחנו צריכים את זה, אז אתם מתבטאים כפי שאתם מתבטאים. לא לקח יותר מדי זמן, ושני הצדדים הבינו שצרכות אמוציונליות זה לא תוכנית עבודה. וחל שינוי בשני הצדדים. והיום, ושוב, השאלה אם מדינת ישראל תרצה למנף את זה. היום האמירטים והאחרים מציגים שלושה תנאים, כלומר היום יש נכונות שלהם להיכנס לסייע בנושא הפלסטיני, בין ישראל לפלסטינים. אבל הם מעמידים לזה שלושה תנאים. ושמענו את זה ישירות מיוסף אלוטייבה, השגריר שלהם בוושינגטון, ומאחרים. ושלושת התנאים מהם, הם רוצים לדעת מה היעד, לא נכנסים בלי שמישהו קבע שהיעד מוגדר. ובהגדרה הם מתכוונים מה שכולם קוראים end state definition. זאת אומרת,
הולכים על שתי מדינות, במסגרת אזורית, בהתבסס על עקרונות אלה ואחרים. שתיים, אנחנו לא נדחף. רוצים אותנו במערכת, תזמינו אותנו. שלוש, לא נבוא כמדינות בודדות, נבוא כקבוצה. עכשיו, הקבוצה שעליה מדברים, זה זאת שידועה כקבוצת הערבי. זאת אומרת, מצרים, ירדן, סעודיה והאמירויות. מה שמעיד קצת על מה שעמוס רמז קודם, שהסעודים גם כן, אמנם לא הולכים את המהלך, אבל הם לא מחוץ למשחק. אז אתה אומר, יכול להיות שבסופו של דבר הם גם יהיו מתווכים. זאת אומרת, הם יכולים לקחת תפקיד פעיל גם בתוך הסיפור שלנו. הם יכולים להיות הרבה יותר ממתווכים. אני אתן לכם רק דוגמה אחת, שקל להסביר אותה כי היא מסודרת, וזה עזה. נניח שמדינת ישראל הייתה יוצאת ביוזמה, לשנות את המצב ברצועה ולא באמצעים אלימים. והייתה מגייסת לזה את הקורטט הערבי. והקורטט הערבי היה מחליף את קטר ברצועה. ואז יש מצב שבו מצרים וישראל שולטות על הכניסה והיציאה, סעודיה והאמירויות שולטות על צינור החמצן הכלכלי, ויש קואליציה שמגייסים אליה גם את ארצות הברית, של שש מדינות עם עוצמה אדירה, שגם החמאס יתקשה לעמוד בפניה. או גם ישראל תתקשה לעמוד בפניה. אם ישראל לא תיזום זה לא יקרה. אנחנו רואים מה קרה עכשיו עם בעצם הסעודים וארצות הברית, וההחלטה של ממשל ביידן לא להסתיר בעצם את הדוח שמטיל אחריות ברורה מאוד על הרצח המזעזע של עיתון אל ג'מאל חשוג'גי על השלטונות בסעודיה. א', מה לדעתכם ההשפעה של זה על אפשרות שאנחנו כן נראה בסופו של דבר הכנסה של סעודיה למעגל הזה של הסכמי אברהם, וגם האם מדינה כמו ישראל בכלל צריכה גם כן לשקול את השאלות האלה של איפה נכנסות סוגיות של זכויות אדם ושל ערכים כמו לא לרצוח עיתונאים בתוך הסיטואציה הזאת. ולא לספק טכנולוגיות שמסייעות ברציחת עיתונאים. גם למשל. או שאולי ישראל בכלל נמצאת במקום שבו היא עצמה נאבקת בערכים הליברליים האלה במובנים מסוימים, ולכן היא נמצאת באותו צד. הופתענו ממה שקרה, ויכול להיות שנופתע גם ממה שיקרה. אבל אם מנסים לבחון את התמונה כפי שהיא כרגע, מכל מה שאנחנו למדים על מה שקורה בבית המלוכה הסעודי, כל עוד אין התקדמות בהקשר הפלסטיני, אין תמורה פלסטינית לסעודים, המלך סלמן, כל עוד הוא מנהל את העסק, לא ילך לנורמליזציה, יש להם שיקולים אחרים לגמרי, כמגני המקומות הקדושים לאסלאם, כמרכז העולם הערבי, כמרכז העולם המוסלמי וכו'. אבל רציתי להעיר הערה על מה ששמעת משלושתנו. אם תקחי את כל החלקים של הפאזל, את רואה את מדינת ישראל מתנהלת ללא אסטרטגיה. מטפלים באיום האיראני בסוריה, כאילו הוא לא קשור לאיום האיראני הגרעיני. מטפלים באיום הגרעיני, כאילו הוא לא קשור לברית האסטרטגית עם ארצות הברית, וניתן להרער אותה. מטפלים בנושא הפלסטיני או לא מטפלים, תוך התעלמות ממשמעותו ליציבות השלטון בירדן. עמוס הזכיר מה יקרה עם חלילה. גורמים איראנים או שלוחיהם יעשו בירדן את מה שהם יודעים לעשות כל כך טוב בתימן ובעיראק ובסוריה. אין לנו אסטרטגיה כוללת שמתעדפת ורואה את מדינת ישראל בעוד 10-15 שנה, שלוקחת בחשבון את כל הנתונים בזירה, כולל מי זה ביידן ומה המדיניות שלו בנושא הערכים ובנושאים אחרים. ואנחנו מטפלים בזה בצורה כל כך פיסמיל. צרה לשלני כאן. שאני חושב שהמסר העיקרי היא מהשולחן הזה שצריך לצאת לממשלה הבאה עלינו לטובה. חברים יקרים, אנחנו חיים באזור מורכב, חייבת להיות אסטרטגית על לאומית.